מוקדש לי נדבר לכבוד יום הולדתך. לחוות את החיים ברמות אדירות, לטייל עם הטרובדורים לצד האריות, להפתיע את היונים בשבילי התנומה, להדביק את השפתיים לאהוב הרעמה. כל אלו הם נוסחה לשבוע מוצלח, שיפתח את ליבך אל חק האושר הזך. לטרוף את החיים בזליגות אחרות, לשטוף את הגנים בכל הצינורות, להפריח את פרדס המזוזות המפואר, לדעת שהשמש קיימת גם כשיש מטר. כל אלו הם נוסחה לשבוע נפלא, שיקליד לתוך תוכך את האושר שבתפילה. וכשקצפת האהבה גם תמרח על עינייך, תוכלי לראות טוב יותר את כפר חלומותייך.